רוצים להתחיל לשיר איך זה לגור ברחוב יורם גאון, ברחוב משינה? כן, כן, כאן, בגבעת זמר. איך בונים שכונה חדשה? בואו ונראה. לאחר 20 שנה, שכונה חדשה עם למעלה מ1,000 דירות תוקם בחיפה. שכונת גבעת זמר, שכונה חדשה ממוקמת בסמיכות לשכונת רמת אלמוגים במערב ורמות ספיר מצפון. היא בעלת אופי של בניינים מדורגים נמוכי קומה, המאפשרים לדיירים ליהנות מהנוף הנשקף למורדות הכרמל והים. בשכונה מתוכננים כבישים רחבים ונגישים, שטחי ציבור, מוסדות חינוך, בתי כנסת. לאחרונה גם נחנך בשכונה פארק המנגינות על שם היוצר והמלחין החיפאי אפי נצר, כהוקרה על פועלו רב השנים. אנחנו היום בשלבים מתקדמים של פיתוח של גבעת זמר, שכונה שהיא אחת היותר מאתגרות שיש בעיר. מדובר בשלוחה האחרונה שלא נבנתה. השכונה כוללת מעל 1,000 יחידות דיור, כמעט 1,100 יחידות דיור, זאת לא שכונה קטנה. אנחנו גם קידמנו תוכנית שעכשיו נמצאת בהפקדה, שמאפשרת הקלה בכמות יחידות הדיור, מקבלים תמהיל, שיש גם דירות גדולות וגם דירות קטנות. אנחנו כמובן נדאג שיהיו מעונות יום לגיל הרך ומועדונים וכל מה שצריך לכל הטווח הגילאים בשכונה. שכונת גבעת זמר הולכת ונבנית בחיפה לאחר ש20 שנה לא נבנתה בחיפה שכונה חדשה. אנחנו מדברים על שכונה שתפנה לים, תהנה מנוף לים, מנוף למורדות הכרמל, והדבר הזה יספק לתושביה נוף ואיכות חיים כמו שרק תושבי חיפה יודעים שאפשר לקבל. יש לנו 2 ילדים במערכות החינוך פה, יש פה בית ספר יסודי טוב, גנים טובים, כמובן גני משחקים, ובכלל מקום שקט ונעים לגדל ילדים. וזה מה שלנו חשוב שחיפשנו איפה לגור. מקום יפה, יוצא דופן, באמת אחד הנופים המרהיבים בחיפה, שכונה שקטה, שכונה יפה, למה לא פה? אבל הוא ויש לתוך הנוף. טוב, זה אסוציאציה, אבל לא צריך יותר. נוף כזה מהמרפסת בבוקר, או לסגור את היום. אנחנו באמת נמצאים פה באמת בפיסת אלוהים קטנה, ושימשיכו לבנות בחיפה.